רציתי להגיד לך קודם כל, יוסי, שאני וכל עם ישראל מחבקים אותך ומחזקים אותך. אנחנו יודעים איזה אסון נפל עליכם. אנחנו יודעים את גודל הכאב, ואני מבין גם את גודל המעמסה שמוטלת על כתפיך. ואני רוצה שתדע שאנחנו נעשה הכל, הכל, כדי לעזור לך ולתושבים בשעה הקשה הזאת. ואנחנו בתוך מהלך של קרב, מערכה קשה מאוד, קשה, והיא תהיה יותר קשה להם ממה שהם מדמיינים בכלל. הטובים ינצחו. אסור לנו לחזור למצב הזה, ואנחנו צריכים לעזור לכם בכל דרך להשתקם, ואנחנו נעשה את זה. וגם להם, לאויבים שלנו, אסור לחזור למצב שהם היו בו. והם לא יחזרו למצב שהם היו בו. זה אני מבטיח לך. אבל מה שחשוב כרגע זה פשוט שתדע שאנחנו כולנו מחבקים אתכם, מאמצים אתכם ליבנו. אלה לא מילים, אתה יודע, באוויר, אלה מילים שיוצאות מהלב ומכל הישות שלנו.